שלום לכם, אנחנו בערוץ טוב, אתם מוזמנים לצפות בנו גם ביוטיוב וגם באתר שלנו, ערוץ טוב, ולפני כל דבר, סליחה, נמצא איתנו האלוף גרשון הכהן, שלום לך, שלום. נמצא איתנו שוב. וגרשון, אני לכבודך רוצה לקרוא חסות, תראה, יהיה לך מאוד מרתק. קדימה. התוכנית היא בחסות חברת באמונה, שמציעה לכם אפיק השקעה אטרקטיבי וייחודי במסלול משקיעים שונה באמונה. ההשקעה בנדלן מבלי לרכוש דירה, ותוכלו למצוא עוד פרטים בלינק שמצורף לכתבה הזו. היה מעניין, תגיד לי. עניין עסקתי אותך? בזה. עסקתי בעניין של איך הפכו את עניין הצורך לקורת גג למרכיב העיקרי בשיעבוד האזרח היהודי הישראלי. גרשון, שוב אני אגיד לך, באהבה רבה, אין כמוך. אדוני, אני קורא פה איזה חסות, ולך כבר יש איזה הקשר, כל שוב עוד הקשר יהודי, נהדר. טוב, אני רוצה ללכת אותך להקשר יהודי אחר, אנחנו בתוכנית הביטחונית של הערוץ. אני רוצה לשאול את אלוף גרשון הכהן, ואני אגיד משהו שאני לא בטוח שתסכים שאני אגיד אותו, אבל אם אתה לא מסכים, תחיש אותו וגמרנו. אתה גם היום בעצם בסוג של שירות פעיל, נכון? אתה הרבה מאוד בשירות אפילו שאתה להם. מיל. נכון? תודה לאל, אני יופ, אוהב את צה"ל ואוהב את השירות. את עיסוקיך ואת זה, אוקיי. קראתי את הפרוטוקולים, נקרא לזה, שהעיתונאי גידי וייץ מביא בהארץ על חקירת ביבי בעניין הצוללות, והאמת שנדהמתי ונשתוממתי מהמוני דברים. המוני דברים שנדהמתי והשתוממתי, אני מוכרח להגיד, באופן אנטגוניסטי לביבי. אבל שאלתי את עצמי לראשונה, שמה צדק בשני דברים. אחד, אולי כן צריך 9 צוללות, כי ביבי מיקד את זה בחגירה, בחקירה באיראן, ואיראן אותי מפחידה ביותר, אבל הוא דיבר על עוד משהו, על הטעות שלא רכשנו בסופו של דבר ספינות משמידות צוללות. זה נראה לי קריטי, ועכשיו אתה תדבר. המורה שלי לענייני הזירה הימית הוא אלוף זאב אלמוג. שיש לי הרבה שיחות איתו, ויש לו זכות חסרת תקדים בעיצוב חיל הים הישראלי מהימים שהוא היה מפקד חיל הים ועד היום. הוא גם האיש שכמפקד הקומנדו הימי יצר את התפנית של, שהפכה את היחידה הזאת ליחידה מובילה במבצעים של מערכת המבצעים המיוחדים של צה"ל. אנחנו מדברים על שייטת 13? נכון. וישבתי איתו לא מעט, וצורך האמת צריך לומר שהוא מתנגד גדול לנתניהו. הוא גם מתנגד לנתניהו בסוגיית הצוללות, אבל כמו כל דבר, מה שלמדתי ממנו בלתי תלוי בדעתו כיום. ואני אומר דבר אחד בסיסי שאני יודע ממנו. הרמטכ"ל אהוד ברק התנגד לפרויקט רכש הצוללות דולפין מגרמניה, ואלמלא השיתוף פעולה של זאב אלמוג עם האלוף ישראל טל, שהיה אז עוזר שר הביטחון, לא היינו נכנסים לרכש הזה, שהוא רכש חיוני ביותר. לא היינו נכנסים בכלל או לא היינו נכנסים לא היינו מגרמניה? לא היינו נכנסים בכלל. בין היתר, הקנייה מגרמניה הייתה ללא בכלל בחירה למשהו אחר. בין היתר, האמריקאים... לא, דובר על מכרז. לא, דובר על מכרז לא, בינלאומי. לא, האמריקאים הם אלה שגרמו לגרמנים להציע לנו את פרויקט הצוללות. מהסיבה הפשוטה של האמריקאים יש בעיקר צוללות גרעיניות, ואין בכלל מצב להעביר לישראל צוללת גרעינית. ולכן, מכיוון שהצי האמריקאי הבין שצריך לתת לישראל צוללת, היה להם אינטרס שהגרמנים יספקו. מה האינטרס של הגרמנים לספק לנו צוללות, וגם בהנחה? לגרמנים ב-30 שנה האחרונות כמעט אין צבא. אבל יש להם הבנה אסטרטגית, והם מבינים שהידע לבניית צוללות הוא נכס אסטרטגי, והם חייבים לשמר אותו. זאת אומרת, הם חייבים להמשיך, אותו, להמשיך לייצר צוללות, ולהתחדש. וגם אם אין להם צי, כי אין להם מספיק חיילים לממש את הצוללות שהם בונים. אבל הם חייבים להמשיך לייצר. מאותו רגע שהם מייצרים, הם גם צריכים לשווק אותם. ולכן צוללות גרמניות נמצאות היום בצי הטורקי, בצי המצרי ובצי הישראלי.
הצוללת הגרמנית שניתנה לישראל הייתה פורצת דרך בכל קנה מידה, ביכולות שלה. והיום יש אותה גם למצרים? יש אותה גם למצרים, לא בדיוק באותו סקייל. בסדר. יש לזה משמעויות שאפילו אסור לדבר עליהן. ובין היתר, השאלה המעניינת היא, מדוע אף אחד אצלנו לא דיבר על צוללות מסוג הזה לטורקים? כאשר בעצם יש פה מאבק בזירה... לא הבנתי, מה זאת אומרת צוללות כאלה לטורקים? צוללות גרמניות, יש גם לצי הטורקי, ויש מאבק... זהות על... לשלנו? כן. ויש מאבק על השליטה במזרח אגן הים התיכון, בין מצרים לטורקיה. ולא ברור מי צריך לתפס אצלנו כאיום גדול יותר. המצרים או הטורקים, ועם שניהם יש לנו מערכות יחסים של שגרה די בסדר ולא במלחמה. בהיבט הזה, למה ראש הממשלה רבין הוא זה שקפה על אהוד ברק את פרויקט הצוללות? כי רמטכ"ל בדרך כלל מסתכל על הבעיות המיידיות שעליהן הוא נבחן. הצוללת לא עוזרת לרמטכ"ל אחרי האינטיפאדה, ולא עוזרת לרמטכ"ל להכריע בזירת דרום לבנון, כשאהוד ברק עסוק בזירת רצועת הביטחון בדרום לבנון. ומבחינה זאת צוללות הם נשק ברמה של אופק של ראש ממשלה, וכך גם במצרים. זה מה ש... אני קודם כל עמום ממך, גרשון. סוף סוף אתה מהמם אותי, כי... ואני מוכרח להגיד לך ש... באמת לראשונה, כשקראתי את הפרוטוקול, שהוא אמור להיות כולו אנטי-ביבי, לכן הוא מתפרסם, ולא נהייתי ביביסט פתאום, אבל שאלתי את עצמי, כי זה מה שאתה אמרת עכשיו, זה בדיוק מה שביבי אומר. תסתכל מאחוריך, הנה הוא. זה בדיוק מה שהוא אומר, הוא פה עולה, יורד מצוללת. זה בדיוק מה שהוא אומר. הוא אומר שהגנרלים, הוא לא משמש במילה גנרלים כמובן, אבל הוא אומר שהממסד, נקרא לזה הביטחוני, אתה, אתם וחבריך וכו', אתם עוסקים בתהליכים ובכאן ועכשיו, ותפקידו כראש ממשלה לחשוב על העתיד. והוא מתוך ראיית העתיד רצה תשע צוללות, ואתה חוזר ואומר בדיוק את אותו הדבר. אני אגיד יותר מזה. ראש הממשלה הראשון של מדינת ישראל, הוא מופת ביכולת שלו לכפות את דעתו על הדרג המקצועי הביטחוני. בן גוריון. בן גוריון. וגם תוך כדי מלחמת העצמאות, במקומות שבהם הוא כופה עליהם את דעתו. כמו התכתיב שלו אישית להעברת מאמץ עיקרי לירושלים, שזה נגד דעת המטה הכללי ונגד דעתו של ממלא מקום הרמטכ"ל יגאל ידין. הוא אומר לו, אני קובע. הרמטכ"ל בפועל. כן, והוא מכנה אותם טכנאי ביטחון, ממש ככה, אלה המילים של בן גוריון. בעצם מדהים. הסמכות לקביעת מדיניות הביטחון היא של ראש ממשלה, ובין היתר, בשביל זה כדאי בישראל לראש ממשלה להיות גם שר ביטחון. כי אז אין קונפליקט בין שר הביטחון לראש הממשלה. את זה הבין בן גוריון. ונחזור לצוללות. ראש ממשלה שרואה את פרויקט הצוללות, כולל אני לא יודע לומר את זה, זה השערה שלי, אני כן לא הייתי שם, לא, אף פעם לא התייעצו איתי, בעניין של צוללות למצרים. מה הבין ראש הממשלה? הוא הבין כך, שאם הוא נותן את זה, לדיון בין הטכנאי ביטחון שלו, הם יגידו לו, בכל מקרה תהיה צוללת גרמנית למצרים, כי בכל מקרה הם מייצרים והם צריכים לשווק, ואם בכל מקרה תהיה להם, אז למה לא נגיד כן ונפיק מזה תועלת של יחסים טובים עם גרמניה, כי אנגלה מרקל עשתה בעבורנו כמה דברים בהתניית האיחוד האירופי לטובתנו. אתה... היום כולך מדהים אותי. סליחה על השאלה, גרשון, מתוך חבור, אתה קראת את ה... לא. לא קראת. אתה לא יודע כמה אתה אומר את הדברים שביבי אומר בחקירה הזאת. זה בדיוק מה שהוא אמר, אני די מופתע, גם בנקודה הזאת, כי גם פה שאלתי את עצמי, אולי הוא צודק, וזה בדיוק מה שהוא אומר. הוא אומר, המצרים היום מקבלים את הצוללת הגרמנית בכל מקרה. הוא רק לא הסביר את ההסבר החשוב מאוד שלך, למה? וזה הצורך בשמירת הידע והחידוש והעבודה. אני אתן פה עוד דוגמה. מיד, מיד. אני רק רוצה לחזור ולהגיד שביבי מדבר בדיוק על הנקודה הזו, והוא אומר, אם כבר צוללת גרמנית להם, שזה יבוא מאיתנו ו... ונגיד כן, וגם נקבל בתמורה משהו מהגרמנים,
כי גם ההסכמה שלנו וזה שהם לא צריכים להיאלץ לעשות את זה בניגוד לדעתנו, זה גם משהו שמביא תועלת. ולא, רק שאלת ביניים ותחזור לעניין הראשי שרצית להוסיף, ולא מעורר אצלך חשד והתבוננות בעין זעופה וזעומה, העובדה שכל הסיפורים עם שמרון והמעורבות המשפחתית של מליקובסקי בטיזנקרופ, קודם כל, קודם כל זה יכול להיות, אני נגד שחיתות, אני חושב שמה שמלמדת אותנו, המערכת הצבאית הרוסית בכישלונה, זה שלא יכולה להיות מערכת צבאית אפקטיבית לסיסטם פוליטי שנגוע כולו בשחיתות. בוודאי שחס ושלום שנגיע למקומות כאלה, אבל אני כן יודע עד כמה דברים אחרים. ניקח דוגמה פשוטה. רכישת מטוס האימונים לחיל אוויר. עמדה על הפרק תחרות בין איטליה? מטוס קוריאני למטוס איטלקי. זה בערך כמו מכרז בין קאיה לפיאט. בסוף שניהם נוסעים, שניהם מספקים פחות או יותר אותו דבר. כשהולכים למכרז, והיה מכרז גם על ספינות השטח, בין ספינת שטח קוריאנית לזו הגרמנית, השאלה בסוף היא שאלה לראש ממשלה במערכת הזיקות שיש לו עם ראשי ממשלה אחרים. לדוגמה, כשבוטל הסכם המכירה של צוללות צרפתיות לאוסטרליה, היה משבר גדול בצרפת, הם קנו צוללות גרעיניות אמריקאיות. כי באמת הצוללות הצרפתיות לא מספקות לאוסטרליה את טווח הפעולה שצריך מול סין. ולמה זה היה משבר? כי רכש צוללות זה משהו שמספק למדינה שאימנה אתה רוכש, מסה עבודה. של עבודה, ופוליטיקאי שנבחר צריך לספק עבודה לאלה שבחרו בו. מבחינה זאת יש פה שאלות הרבה מעבר לשאלה מי נותן לי יותר בתכלס של המכונה. ומה היה השורה התחתונה שבמטוס האימונים האיטלקי גרמה לנו לבחור באיטלקי ולא בקוריאני? זה לא שאלה למפקד חיל אוויר איזה מטוס יותר טוב, אלא יחסים, לדוגמה. באיזה מטוס יותר טוב, גרשון, הקוריאני או האיטלקי? אני לא יודע להגיד, זה כמעט, כמו קאיה ופיאט, מה יותר טוב? בסוף זה מטוס שצריך לאמן טייס. אבל שורה התחתונה, איטליה הייתה מוכנה לעשות איתנו רכש גומלין, מה שהקוריאנים לא רצו, וגם איטלקים תמורת הרכישה הזאת פתחו לנו דלתות לאינטרסים משמעותיים באיחוד האירופי, ואלה שיקולים שנמצאים על שולחנו של ראש ממשלה, לא של שולחנו של שר ביטחון. ברגע שהם מופרדים, ואני מדבר כרגע כיועץ ארגוני לאיך נראית עבודת ממשלה, יש שאלות רבות שהן לחלוטין לא ב... טווח העניינים של שר ביטחון, והן משפיעות על שיקולים ביטחוניים. זה הדבר הנוסף שרצית לומר? לא היה לך עוד דבר שרצית לומר? עכשיו, לא, זה הדבר העיקרי בשאלה, מה בין ראש ממשלה לראש ממשלה ממול, שכשהוא בסוף עושה איתו עסקה. ודבר נוסף לגבי הצוללות, כמה צריך, בהחלט, שאלה גדולה, מה, אני דיברתי גם... כלומר, אנחנו עכשיו דנים בשאלה, האם אכן צריך נכון. תשע צוללות וטוב שיש אותן. ובין היתר גם ראש המוסד, שהיה קודם ראש המל"ל, יוסי כהן. לא, יוסי כהן כתוב היה... דוח נגד. רגע, יוסי כהן בהתחלה בא עם 9, אחרי זה ירד ל-6. נכון. אבל בין היתר, השאלה 6 או 9, היא לא שאלה של שורה תחתונה מה אתה מחליט. היא שאלה של קונספט אסטרטגי, שהוא גם לא שאלה לראש אגת, או לרמטכ"ל, אבל... על המקום. זאת שאלה לעיצוב מה שבן גוריון הבין, הפוטנציאל של הזירה הימית. ועדיין, אם יש מרחב שלא מומש במלוא הפוטנציאל שלו במערכת הביטחון שלנו, זה הזירה הימית שלאט לאט הולכת ולוקחת חלק משמעותי יותר. אז עכשיו נחזור לעוד סוגיה שמתחבט כאן, ולפחות נדמה לי נסיים את הפרק הזה היום בדיוננו. ככל שקראתי את ה... קראתי את זה יותר מפעם אחת, אוקיי? זה היה מרתק ביותר החקירה הזו, והדברים שביבי אומר. התחלתי להשתכנע שהיינו זקוקים, ועדיין זקוקים אם כך, לספינות משמידות צוללות. וזה נעצר העסק הזה, נכון? או שהוא חודש, אינני יודע. אני הבנתי שנעצר. לא יודע, אבל בין היתר זה שיש לנו שר 6, שהוא תוצאה של הצורך ב... הענקת הגנה לנכסים שיש לנו בים, כמו לוויתן וקריש, זה מכפיל כוח ענק. אי אפשר היה להכניס את כל המערכות שיש בסער 6 לתוך כלי קטן יותר, דמוי סער 5.
מי שעיצב את צער 5, עוד פעם, זה זאב אלמוג, שבאמת עיצב את חיל הים הישראלי לשני דורות קדימה. בשש. תודה לאל שיש לנו את הצער 6 ביכולות שלו, וחיל הים הישראלי כדי לעבור ממשמר חופים לבעל עוצמה אסטרטגית, ויש לו היום נגיעות של חיכוך אסטרטגי, חייב לעבור פאזה גם בתפיסת הפעולה, טוב. גם בציוד.